ונתחיל. אז אוקיי, אז ערב טוב חבר'ה, שמי מייק רוט ואני מאורלנדו, פלורידה. מי שלא מכיר אותי, אז אני מהנדס מחשבים מתקופת האבן, וכן, כשאני אומר תקופת האבן אנשים צוחקים, כן, אני גמרתי את הלימודים שלי בערך לפני 45 שנה, זה תקופת האבן. אני בפנסיה הרבה שנים, 33 שנה בתעשייה של השיווק הרשתי, בניתי 5 פעמים, לא 1, לא 2, לא 3, לא 4, 5. וכל ה5 פעמים היה הצלחה, ובפעם האחרונה היה הצלחה אדירה. הייתי עם החברה 17 שנה, מתוך ה-17 שנה, 13 שנה בניתי ועשיתי מיליונים. ואני אעשה לכם את המצגת פה, ואת העסק של און פאסיב, אני בונה לנכד שלי, שהוא בן 3.5. אז תחשבו על מה שאמרתי, שאני בונה לנכד שלי, שהוא בן 3.5, בקרוב תהיה לי עוד נכדה נחמדה. כמה ילדים יש לכם, כמה נכדים יש לכם, כמה נינים יש לכם. ומה שאנחנו הולכים להציג לכם פה, זה נראה כמו פנטזיה, אבל זה אמיתי. גם לי, כשראיתי לפני 20 שנה את הטכנולוגיה שעשיתי את המיליונים, זה היה נראה כמו פנטזיה. אבל אחרי 8 חודשים זה נהפך למציאות. כשקיבלתי את הצ'ק הראשון שלי, $47,000, זה נהפך למציאות, ואחרי זה כל השאר היסטוריה, כמו שאומרים. אז בואו נתחיל במיוחד עבור האורחים, שלא יודעים על מה אני מדבר בכלל, ואחרי הוובינר, אני אעשה הדרכה קצרה, מה צריך לעשות, צעד אחרי צעד, בשביל להגיע לפחות $10,000 בחודש, וזה קל מאוד, וזה הולך מהר מאוד, אבל צריך לעשות את זה. אז בואו נתחיל. הופ, איפה הפרזנטציה? נעלמה? רק רגע. כן. רק שנייה. כן. כשאנחנו מדברים על מחשבים, אז אנחנו אף פעם לא יודעים מה התוצאה. אוקיי. אז אנחנו מדברים על חברה שנקראת און פאסיב, מהמילה הכנסה פסיבית. מהפכה בטכנולוגיה של האינטרנט. אז בואו נראה מה אנחנו צריכים לעשות על מנת להצליח באינטרנט. קודם כל אנחנו אומרים ככה, מי שלא נמצא באינטרנט הוא למעשה לא קיים בכלל. אבל אנחנו צריכים רק 2 דברים, וכמו שאתם יודעים, יש אנשים שעושים מיליונים, יש אנשים שעושים 100,000, יש אנשים שעושים 10,000, יש אנשים שעושים 1,000, ויש אנשים שלא עושים כלום. אז לנו יש את הפתרון גם לאלה שלא עושים כלום. ואנחנו נראה לכם למה כדאי לכם כן לעשות, כי תרוויחו יותר. אז על מנת להצליח באינטרנט צריך לעשות 2 דברים. למכור מוצרים או שירותים,
וכשאני אומר מוצרים, זה לא חייב להיות מוצר פיזי, זה יכול להיות אי-בוק, זה יכול להיות איזו תוכנה, זה יכול להיות איזה שירות, או כל דבר שתחלמו ותחשבו עליו. והדבר השני, בניית רשת, לצרף. מה זאת אומרת בניית רשת? אם מישהו עושה תוכנית שותפים, אז הוא בונה רשת. אם מישהו עושה פרסום בפייסבוק, הוא משתמש ברשת. אם מישהו עושה דרופ שיפינג, אותו הדבר. עכשיו, מה שנראה לכם פה זה משהו שונה לחלוטין. אצלנו אפשר לעשות את שתיהם, או לא לעשות כלום. עכשיו, אם רוצים לעבוד באינטרנט, יש לנו פה איזושהי בעיה קטנה, שרוב האנשים נתקלים בה. מה הבעיה? אנחנו צריכים לדעת למכור באינטרנט, אנחנו צריכים לדעת לפרסם, אנחנו צריכים להכיר מגוון כלים וטכניקות על מנת להגיע להצלחה של העסק שלנו. אבל אנחנו יודעים את האמת. לא כולם אוהבים, לא כולם יודעים למכור, לא כולם אוהבים לפנות לאנשים, לא כולם אוהבים לעשות לייב, סרטוני לייב בפייסבוק, או לשים תמונות שלהם באינסטגרם. אנשים לא יודעים להשתמש בכלים אינטרנטיים שונים, או לא יודעים, וזה מביא אותנו למצב שרוב בעלי עסקים מוציאים אלפי שקלים על כל מיני מומחים, כל מיני וובינרים, סמינרים, מוצרים, על מנת לקדם את העסק שלהם, או להביא עוד לקוחות לעסק. כמו שקוראים בשפה מקצועית, להזרים תנועה לעסק שלנו. כי בלי תנועה, אין לנו חמצן. זאת אומרת, אם פתחתי חנות לנעלי התעמלות ברחוב ביאליק ברמת גן, וברחוב עוברים מיליון אנשים, אבל אף אחד לא נכנס לחנות שלי, העסק שלי מת. זה בדיוק אותו הדבר באינטרנט. אז אנחנו צריכים להתמודד בכל מיני דברים, למשל אחסון ובניית אתר של החברה, פרסום של העסקים, תנועה לעסק, שימור לקוחות, דיבור ישיר ועוד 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 דברים. אנחנו לא רוצים להעמיק בזה, אבל בלי הדברים האלה אין לנו זכות קיום. הפתרון של הון פסיב הוא ייחודי והוא בלעדי. ומייסד החברה אומר דבר מאוד פשוט. אתה לא יכול לבנות משהו חדש על יסודות ישנים, כי זה יהיה משהו ישן, אולי טיפה יותר משוכלל. על מנת לבנות משהו חדש, אתה צריך להתחיל לבנות אותו מהיסוד כלפי מעלה. מערכת אוטומטית מושלמת להבאת תנועה ממוקדת לקידום העסק וליצירת רווחים, והדבר נקרא בינה מלאכותית. מי מייסד החברה? אש מופרע, מייסד, מפתח והמנכ"ל של החברה, בוגר MIT, איש משפחה עם 2 ילדים, לא עם 21 ילדים, רק עם 2, גר באורלנדו, פלורידה, 20 שנה בתחום השיווק באינטרנט, מאסטר בטכנולוגיה של מוצרי מידע ומסחר אלקטרוני, בוגר אוניברסיטת הווארד בהתמחות ספציפית של בנייה והקמת עסקים אינטרנטיים, והיה יועץ לחברות בעלות שם בארצות הברית.
עכשיו, יש אנשים שאומרים, אני לא יודע אם זה אמיתי, אולי זה עקיצה, אולי ככה, אולי אחרת, כל מיני סיפורי פוגי, וזה בסדר, אנחנו מקבלים ואוהבים גם את האנשים האלה. אני גר באורלנדו, ובצד ימין שלנו למעלה, איפה שאני שם את החץ כרגע, איפה החץ שלי נעלם? הנה החץ, פה. זה בניין שבקומה החמישית למעלה פה, יש את המשרדים של אש. אני גר 30 מייל משם, והלכתי לראות אם זה היה משהו אמיתי. וכן, המשרדים נמצאים שם, לא פגשתי אותו, הוא היה בישיבות. לחברה יש משרדים בקליפורניה, ושתי מרכזי פיתוח בהודו, שעובדים שם מעבר ל-600 איש מסביב לשעון. לפני כשבוע החברה חתמה הסכם, היא לקחה בעלות על משרד, על בניין משרדים במרכז ההייטק של הודו, שהיה בידי גוגל, וחתמו הסכם לשכירות ל9 שנים. זאת אומרת, החברה קיימת, עובדת, נושמת, ומפתחת את המוצרים שלה קצת יותר משנתיים. זה עונה לשאלה למה החברה עדיין לא השיקה אחרי שנתיים. ביום של הפתיחה, שיהיה בין ה-15 ל-30 בדצמבר שנה זאת, זאת אומרת חודשיים בערך, יהיו 18 מוקדי משרדים ברחבי העולם, אנחנו מקווים שגם בישראל, בשלב זה לא, שייתנו תמיכה, שירות מסביב לשעון, לכל 50 המוצרים של החברה, ול7 פלטפורמות של החברה יש. ונדבר על זה בהמשך. עכשיו, אם אנחנו נסתכל על OnePassive ועל הצורה שאנחנו נדבר בעוד דקה איך מרוויחים פה כסף, יש פה שינוי תפיסה קיצוני שאנשים אפילו לא מאמינים שאפשרי. אז ב-1930 הייתה המהפכה התעשייתית, וב-2020 תהיה המהפכה הטכנולוגית בתחום האינטרנט, ולא רק באינטרנט, בכלל בבינה המלאכותית. לא רק בתפיסה, אלא אנחנו נמצאים היום בנקודת זמן חצי מהעולם סגור בגלל הווירוס, מיליונים של אנשים איבדו את העבודה שלהם, מחפשים הכנסה, והעובדה היא ש-OnPassive מצרפת כל יום בערך 3,000 פאונדרים, והיום אנחנו עומדים כבר, אני לא יודע אם המספר כבר מדויק, אבל 253,000 פאונדרים מכל חור שאתם יכולים לחשוב בעולם. החל מניגריה לגאנה, לארצות הברית, קנדה, ברזיל, מקסיקו וכל מקום אחר בעולם שאתם יכולים לחשוב. 200 וכמה מדינות, 212 מדינות. כל הכלים שלנו, כל המערכת שלנו, כל הפעילות שלנו מושתתת על בינה מלאכותית. אז מה זה בינה מלאכותית? מדברים כולם על מכונית ללא נהג, שנוהגת לבד. מדברים על רובוטים שהם מוזגים במלונות יוקרה משקאות במקום ברטנדר. ניתוחים בשלט רחוק עם בינה מלאכותית. רובוטים שמנקים את הבית ושואבים אבק. ועוד כל מיני שירותים. אז אנחנו רוצים להראות לכם פה איזה סרט קטן.
אין נהג, אין נהג. אוקיי, אז ראיתם קצת, אז יש היום באריזונה 600 מוניות כאלה ברחוב, אוספות נוסעים, לא בטסטינג. בבתי מלון יש ברטנדרים, במקדונלד יש כאלה, אין כבר ילדים בני 15-16 שהופכים המבורגרים, הכל מבוצע על ידי בינה מלאכותית ומשין לרנינג. מה זה בינה מלאכותית? נסביר את זה בצורה מאוד מאוד פשוטה. זה למעשה תהליך שמלמדים מחשבים, או במילים אחרות חומרים כמו סיליקון ומתכת, לחשוב כמו בני אדם, וזה מדהים. תחשבו על זה לרגע, מלמדים סיליקון ומתכת שעברו תהליכים כימיים ופיזיקליים לחשוב, לבצע פעולות שעד לא מזמן רק בני אדם יכלו לעשות. זה בדיוק מה שעושה הבינה המלאכותית, כל כך מרשים. הבינה המלאכותית תשפיע על כל אזור, פינה בחיים שלנו. והשאלה הנשאלת, האם אתם רוצים להיות חלק מהמהפכה הזאת ולעשות הרבה כסף? איך המערכת המדהימה שלנו תעזור לכם בעסק ותקדם את העסק שלכם? שאלה מצוינת. פרסום ושיווק באופן אוטומטי. יצירת לידים באופן אוטומטי. סגירת מחירות באופן אוטומטי. צירוף לקוחות ומשווקים באופן אוטומטי. בניית רשימת תפוצה באופן אוטומטי. בניית אתר באופן אוטומטי. תקשורת באופן מהפכני שאף אחד לא יכול להתחרות איתנו, אפילו לא זום, שהיא חברה של 100 מיליארד דולר. והמוצרים שאנחנו נציג אחרי ה-15 או ה-30 בדצמבר, יעשו את המהפכה הצפויה. על מנת לתת לכם דוגמה, עשו טסט ואמרו, אנחנו נשיק את מסע הפרסום שלנו, ובואו נראה כמה זמן ייקח לנו שמיליון איש יקנו מוצר, את אחד המוצרים שלנו. לקח בדיוק 4 ימים על אוטו פיילוט, ומיליון אנשים לחצו ביי. לא היה כלום מה לקנות, אבל הם לחצו על הביי, היה אופט-אין. בימים הקרובים, החברה תעשה טסט על מנת להראות על סרטי וידאו. אתם יודעים מה זה אינפלואנסר? זה כאלה שרוקדים בעירום, ריקודי בטן, בולעים צפרדעים, שותים אבקת כביסה,
ומסריטים את עצמם, ומיליון איש עוקבים אחריהם. אז החברה תראה איך היא מביאה 10,000 צופים לוידאו, 100,000 צופים לוידאו, ומיליון צופים לוידאו עם בינה מלאכותית באופן אוטומטי, וזה יכול להיות הוידאו של העסק שלכם. עכשיו, אם אין לכם עסק, אז זה יהיה העסק שלכם. 50 מוצרים שונים שכל אחד ירצה. פשוט פתרון לשיווק אינטרנטי ללא תחרות. וזה לא משנה מה אתם מוכרים. אם אתם מוכרים נעליים, גרביים, מוצר אינטרנטי, קוסמטיקה, מכוניות או כל דבר. זה ייתן לכם תנועה ממוקדת לעסק, אופטימיזציה למנועי חיפוש, וידאו צ'אטים עם אופציות שלא קיימות אצל אף חברה, בוטים שיענו ללקוחות שלכם, יצירת דפי נחיתה ואתרים דינמיים שיחליפו את עצמם באופן אוטומטי כל יומיים 3, מערכת דיוור אלקטרונית מתקדמת, וובינרים שזום לא יכולה להתקרב אליהם אפילו, עם חתימה אלקטרונית, עם כל מיני דברים מטורפים לגמרי, משפחים שיווקיים, בניית אתרים ועוד הרבה יותר, 50 כלים, פה עברנו בקושי על 10. מי קהל היעד שלנו? באינטרנט יש 4.5 מיליארד משתמשי אינטרנט בכל העולם. החל מאנשי מקצוע ובעלי עסקים, חברות וממשלות. אני אתן לכם דוגמה. תהיה לנו פלטפורמה שנקראת OStaff לניהול משכורות, לניהול עובדים, שעון נוכחות שמתחבר לטלפון שלנו באופן אוטומטי, ברגע שבאנו הוא רושם, ועוד כל מיני דברים מטורפים. בארצות הברית יש צורך להגיש דוח מס הכנסה, זה לא חשוב אם אתם שכירים או עצמאים, ובארצות הברית יש רק 350 מיליון איש חוקיים ועוד 70 לא חוקיים, זה מעבר ל-400 שצריכים להגיש דוח, מה שנקרא רואה חשבון או חשב, זה יהיה מקצוע של העבר. התוכנה הכי מתקדמת לניהול הגשת דוח, קוויקבוק, היא מאוד מאוד ישנה, היא מתקופת האבן, לעומת הבינה המלאכותית שלנו. מורים, סטודנטים ואוניברסיטאות, יהיה לנו פלטפורמה שנקראת O Academy, שיוכלו ללמוד באינטרנט ולקבל תעודת תואר. סוכנים, סוכני קריפטו, סוכנים בבורסה, מניות, משקיעי נדל"ן, מחפשי הזדמנויות עסקיות באינטרנט, משווקי שותפים, משווקים בשיווק רשתי. אם יש לכם רשת בשיווק רשתי, כמו שהיה לי במשך שנים, עם 36,000 איש בכל העולם, מספיק בן אדם אחד כזה, לידר אחד, שישים את הכלים האלה בכל הארגון שלו, המחירות שלו יטוסו לשמיים, שהוא לא חולם אפילו מה יקרה. שהאנשים ישנו, הבינה המלאכותית תעבוד ותמכור ותפרסם ותעשה את העבודה. ועוד ועוד ועוד. מה זה אומר להיות מייסד בחברת הון פסיב? והאופציה הזאת עדיין קיימת עד לפתיחה הרשמית. בפתיחה הרשמית נסגרה הדלת ולעולם לא יהיה יותר פונקציה של מייסד. עמדת מייסד תהיה שווה
$10,000, $100,000, $1,000,000, $5,000,000 ו$100,000,000. יש אדם אחד שבדקה שהחברה מרימה את השלטר, בדקה הראשונה הוא הרוויח $3,000,000. אז תבינו מה קורה פה. ניתן להיות מייסד עם הזמנה מוקדמת לפני הפתיחה לציבור הרחב, שלא תהיה עמדה כזאת. מיקום בלעדי בתוכנית העסקית. זה לא חברת מולטי-לבל, אני אדגיש את זה. למרות שזה מריח כמו, נשמע כמו, זה לא מתנהג כמו, וזאת לא חברה מולטי-לבל, זאת חברת IT, Information Technology. ואני אסביר למה. למשל, בחברה כמו שאני הייתי הרבה שנים, ניוסקין, שזו חברה של $3 מיליארד, אני הצטרפתי לפני 20 שנה, החברה היא בת 37 שנים, ועדיין מגייסים מפיצים. פה ברגע שהחברה השיקה ונסגרה הדלת, לא מגייסים יותר פאונדרים, אין עמדה כזאת יותר. ולא תהיה לעולם ועד. קמפיינים שיווקיים לשנה רק עבור המייסדים, שימוש והכרה מוקדמת של המוצרים בבטה טסטינג שאמורה להתחיל כל יום, מעגל פנימי אקסקלוסיבי, מאסטר מיינד של הלידרים, זכות לייעץ ולהציע ולהצביע, וזכות להזמין ולצרף מייסדים. זכות בלתי חוזרת בתשלום חד פעמי מצחיק של $97. וכמו שכתוב פה לפני ההשקה הרכה, שהחברה עוברת להפעלה של כל המערכות באמת, על מנת לעשות את הטסטים האחרונים ב-real life, בחיים אמיתיים, שהמחיר ברגע שהם יתחילו את זה, זה יעלה ל-149 עד להשקה, ואז לא תהיה אופציה כזאת בכלל. עכשיו, מה הסיכון? אז הסיכון הוא מאוד פשוט. אם לא קונים כרטיס פייס או לא ממלאים לוטו, מה הסיכוי לזכות? 0. ואם קנינו את הכרטיס ולא זכינו, מה קרה אז? הפסדנו את הכסף. פה זה לא עובד ככה. החברה מבטיחה 100% החזר כספי, אם זה $97 או $149, גם חצי שנה אחרי פתיחת החברה, או שנה או 3 שנים. זאת אומרת, אפילו אם הרווחתם כסף, ובאתם ואמרתם לחברה, אני רוצה את העמדת פאונדר שלי, את הכסף ששילמתי חזרה, תקבלו את הכסף חזרה. והחברה תיתן את זה בשמחה, למה העמדה הזאת תהיה שווה אחרי ההשקה, הסכום $97 או $150 זה סכום זניח. אז זאת אומרת, ההשקעה והסיכון הם 0 או קרוב ל0, והסיכוי להצלחה הוא משנה חיים. אז יש 3 אופציות, ואני אפרט יותר מאוחר בהדרכה אחרי הוובינר בדיוק איך זה עובד. 1, לבנות בעצמכם את העסק עד לפתיחה הרשמית, להכנסה פסיבית. האפשרות השנייה, שהחברה תבנה את העסק עבורכם על אוטו פיילוט. והדבר השלישי זה הדבר החכם לעשות בנקודת זמן של היום, לשלב את שניהם ביחד ונדבר על זה בהדרכה. השיטה הזאת, הפלטפורמה הזאת, נותנת לכל אחד ומעניקה לכל אחד את אחת ההזדמנויות היחידות בעולם לרווחה כלכלית על אוטו פיילוט.
אין דבר כזה. לפחות לא בשלב זה. הזכות לבחור וגם להצליח. 100% הצלחה לכל מי שיצטרף. סוף סוף יש לנו עסק שיגרום לכל אחד להצליח, לא משנה מי אתה, מה ההשכלה שלך, מה הרקע שלך, הצבע שלך, באיזה מדינה אתה חי ואיזה שפה אתה מדבר. שימו לב לסעיף הבא. כל החברים שיבחרו להיות אקטיביים או פסיביים בנוגע לעסק, יצליחו באופן אוטומטי. טיימינג זה הכל בחיים, תזמון זה הכל. אז איך זה עובד? בצורה מאוד פשוטה. זה לא מספיק להיות במקום הנכון, זה לא מספיק להיות בזמן הנכון, צריך גם לעשות החלטה נכונה. לעלות על הרכבת או להישאר בתחנה. הרכבת עוצרת בתחנה, לפעמים זה 5 דקות, לפעמים זה 5 שעות, לפעמים זה 5 ימים, לפעמים זה 5 שבועות, ולפעמים זה 5 חודשים או 5 שנים, אבל באיזושהי נקודת זמן היא מתחילה לנסוע, ואם אנחנו על הרכבת, אנחנו נוסעים לכיוון המטרה, ואם אנחנו בתחנה, אנחנו נשארים בתחנה, לא התקדמנו שום מקום. נכון להיום זה כבר לא נכון, הצטרפו מעל 253,300 מייסדים, ועכשיו זה הזמן להצטרף. למי שמבין עניין, למי שחושב על הילדים שלו, על הנכדים שלו, על המשפחה שלו, הצלחה מגיעה מהצורך להעז. קח את ההחלטה להיות מייסד ועכשיו. אז ברוכים הבאים להון פסיב, תחזרו לבן אדם שהניח לכם את המתנה הזאת והזמין אתכם לכאן היום. אבל אנחנו לא סיימנו. אנחנו נפסיק את השיתוף, ואנחנו ניתן לאריק להוסיף משהו שאולי אני פספסתי. אריק? כן, ערב טוב, אני אריק, לא פספסת כמעט כלום, מייק. חשוב לציין עוד דבר אחד שלא ציינת בנוגע למייסד, שכל מייסד תהיה זכות, כאשר המערכת תעלה לאוויר, להעניק לכל בעל עסק, לכל אחד שירצה להשתמש בכלים, 7 ימי התנסות חינם, וזו זכות ששמורה רק למייסדים. תתארו לעצמכם, יש לכם רק מהבעלי עסקים שאתם מכירים, אתם נותנים לכולם את האפשרות ל7 ימי ניסיון חינם של כל הכלים. וב7 ימי ניסיון חינם האלו, כל אלו שמשתמשים חינם במערכת, מייק עוד מעט יסביר, יכולים להכניס לכם גם כסף. זה פשוט מדהים, אנחנו נמצאים בפרק זמן, בזמן שאסור לפספס אותו. אני רק 25 שנה בתחום האינטרנט, ואני מתרגש כמו ילד קטן, כאילו קיבלתי את החלום שתמיד חלמתי עליו. בעיניי זה משהו שמדיר שינה מעיניי כבר כמה לילות, ואני רואה שסוף סוף הגיע לעולם משהו שחלמתי עליו. אז נכון שאין לנו עדיין מה להראות, אין לנו כלים להראות, אנחנו רובנו פה מייסדים, וברוכים הבאים לאורחים. אנחנו פעלנו על פי תחושת בטן. אני ראיתי סרטון לפני 8 חודשים ביוטיוב, משהו בסרטון תפס לי את העין ואת האוזן, נכנסתי, ביקשו $97, לא יודע מה היה לי אותו יום, לא חשבתי פעמיים, בום, זרקתי $97, והיום אני מבין שהייתה לי החלטה מטורפת, איך אני אומר, אני מספיק מטורף בשביל להאמין שאני אצליח. ספר את כל הסיפור, ספר את כל הסיפור. אל תתבייש, זה לא בושה, ספר את כל הסיפור, אני אספר את הסיפור. הוא זרק את $97,
ושם את זה מתחת לשטיח. וכשזה התחיל להסריח, הוא הרים אליי טלפון, ותוך 10 דקות הצטרפתי אחרי שבדקתי את זה, וכל השאר היסטוריה. אז מזל שזה התחיל להסריח, מי יודע עד מתי היית שומר את זה. כנראה, איך אמרת אתה, כל דבר יוצא בזמנו. נכון. לקח לי בדיוק 10 דקות להרים טלפון למייק, ואמרתי לו, מייק, תעשה לי טובה, תסתכל על זה. הוא לא יודע כמה זמן הוא הסתכל, אבל 10 דקות הוא כבר היה בפנים, הוא היה המייסד הראשון שלי, ואיך הוא אומר, משם הכל היסטוריה, וגם מייק אמר, כל השיטה הזאת היא לספר לכמה יותר אנשים שאנחנו אוהבים על ההזדמנות הזאת. זו הזדמנות שאני באמת מאמין מכל הלב שזו הזדמנות של פעם בחיים. ראינו המון הזדמנויות בהיסטוריה שלנו, חלקם היו טובים, חלקם היו לא טובים. זאת הזדמנות שאני מברך את עצמי על הדבר המטומטם ששמתי $97. אז, אוקיי, היום זה הדבר הכי חכם שעשיתי, אני מאמין מזה מכל הלב, ולא צריך הרבה, צריך להביא עוד מעט מייק יסביר, צריך לשתף 3 חברים, 3 אהובים, 3 עיקרים, ומפה אפשר כבר להתחיל להרוויח כסף, ואני רואה עתיד מאוד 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 ורוד, ואיך אומרים, אנחנו כבר שמה, העתיד כבר פה, ואנחנו על הרכבת והיא דוהרת. תודה רבה, אריק. אני אפסיק את ההקלטה, שנייה.